הלכה זה דבר הכי חשוב שאדם צריך ללמוד. לדעת איך להתהלך בארמונו של המלך. שואל אותנו פה בחור צדיק, האם מותר להוציא ספרי קודש מהבית כנסת או להשתמש בספר של חברו ללא רשות? רבותיי יקרים, אף על פי שיש כלל שנוח לו לאדם שעשו מצווה בחפציו, הכלל הזה זה רק כשאין חשש שהחפץ יתבלה או ינזק. אבל לגבי ספר לימוד, ישנו חשש שהספר מתבלה, ולכן פסק אור חיים י"ד במשנה ברורה, גם מי שרוצה להסתכל שם, כך כותב הרמ"א, שגם בספרי קודש אסור להשתמש ללא רשות מבעליו, וכמובן שאסור להוציא ספר מספריית בית כנסת או בית מדרש ללא רשות הגבאים או הספרנים, למרות שהספר נועד לשימוש הרבים. חזק וברוך. בשוש מלך המושיח בו.